טוב, אז ברוכים הבאים. היום אנחנו הולכים לעשות משהו ממש חשוב. ניקח את רשימת המשפטים הזאת בגיאומטריה, אתם יודעים, זאת שלפעמים נראית קצת מאיימת, ונהפוך אותה לארגז כלים. ארגז כלים אמיתי, עוצמתי, כזה שישרת אותנו. כי המטרה פה היא לא סתם לשנן, ממש לא. המטרה היא לבנות אסטרטגיה. אז יאללה, בואו נפתח את הארגז הזה ביחד, ונתחיל לעשות בו סדר. ופה, ממש על ההתחלה, אנחנו מגיעים לנקודה אולי הכי חשובה. זה כלל הזהב של הגיאומטריה. תראו, יש לנו שתי קבוצות. מצד אחד, יש את הכוכבי על, הסלבס של עולם המשפטים. פיתגורס, תלס, אלה שמות שאפשר פשוט לזרוק את השם שלהם וזהו. ומצד שני, יש את חוקי היסוד. אלה הכללים של המשחק. אותם, וזה קריטי, חייבים לנסח מילה במילה במלואם. להבין את ההבדל הזה בין שתי הקבוצות האלה, זה פשוט המפתח לכל הוכחה מוצלחת. אוקיי, אז הנה מפת הדרכים שלנו להיום. אנחנו נתחיל עם ספר החוקים הרשמי, נבין מה מותר ומה אסור. אחר כך נצלול ליסודות, הבסיס של הבסיס. משם נתקדם למשולשים, שזה באמת החלק המרכזי. נמשיך לדמיון ולמשפטים המפורסמים, ונסיים עם משפחת המרובעים, מסודר ולעניין. אז בואו נתחיל עם השאלה הראשונה. מה זה בכלל הדבר הזה, רשימת המשפטים? אז תחשבו על זה ככה. זה ספר החוקים הרשמי של המשחק. או יותר טוב, זאת רשימת הציוד המותרת למסע. זה ארגז הכלי היחיד שמותר להשתמש בו בבגרות. כל כלי אחר הוא פשוט מחוץ למשחק, הוא לא נחשב. ולכן אין ברירה, חייבים להכיר את הארגז הזה מבפנים ומבחוץ. והנה, זה כתוב שחור על גבי לבן. זה ציטוט ישיר מההנחיות הרשמיות. וזה לא סתם עוד משפט, זה ממש חוק המשחק. הוא זה שקובע מתי מספיק להגיד משפט פיתגורס, ומתי חייבים ממש לפרט את כל הנימוק. ושימו לב, זאת בדיוק הנקודה שיכולה להבדיל בין ציון טוב לציון מצוין. טוב, אז בואו נתחיל מההתחלה, מהיסודות. אלה ממש הברגים והאומים של כל ארגז הכלים הזה. אנחנו מדברים על החוקים הבסיסיים ביותר של קווים וזוויות. כי תראו, בלי להבין את אלה לעומק, שום דבר מורכב יותר פשוט לא יחזיק מעמד. זה כמו לנסות לכתוב סיפור בלי לדעת את האותיות. זה הדקדוק של הגיאומטריה. אוקיי, כלי מספר 1 הכי בסיסי שיש, זוויות צמודות. זה קל. תחשבו על קו ישר, כמו סוג של ספסל. אם שתי זוויות יושבות עליו אחת ליד השנייה, ביחד הן חייבות, אבל חייבות, להשלים ל-180 מעלות. תמיד. אין פה יוצא מן הכלל. זה אולי נשמע פשוט, אבל וואו, כמה פעמים הכלי הקטן הזה פשוט מציל את כל ההוכחה. ויש לו גם אח תאום, זוויות קודקודיות. פה הרעיון הוא שכששני ישרים חוצים אחד את השני, נוצרת צורת X כזאת, נכון? אז הזוויות שנמצאות אחת מול השנייה, הן כמו תאומות זהות. הן תמיד, אבל תמיד שוות אחת לשנייה. עוד כלי יסוד כזה שפשוט נמצא בכל מקום. טוב, עכשיו, אחרי הבסיס של הבסיס, בואו נדבר על אחד המצבים הכי חזקים והכי שימושים שיש בגיאומטריה. מה קורה כשקו אחד, ישר אחד, חוצה שני ישרים מקבילים? פה מסתתרים כמה מהכלים הכי עוצמתיים בארגז שלנו. אז איך בכלל מוכיחים ששני ישרים הם מקבילים? זאת שאלה מצוינת. הדרך הקלאסית הכי נפוצה היא לחפש זוויות מתחלפות. זה כמו משחק כזה, צריך לסרוק את הסרטוט. ברגע שמוצאים זוג אחד, רק אחד, של זוויות מתחלפות ששוות זו לזו, זהו, בינגו, ניצחנו. הוכחנו שהישרים מקבילים, וזה סגור וחתום. והתמונה הזאת ממחישה את זה פשוט מעולה. תסתכלו רגע על שתי הזוויות שמסומנות פה. ברגע שאנחנו יודעים שהן שוות, זה כאילו, תחשבו על זה ככה, נעלנו את שני הישרים האלה במקום. הם חייבים להיות מקבילים, אין להם ברירה אחרת. הם לא יכולים להתעקם או להיפגש. ולראות את זה ככה, ויזואלית, זאת הדרך הכי טובה להבין למה הכלל הזה עובד. לא רק לשנן אותו, אלא להבין אותו. אוקיי, ועכשיו לצד השני של המטבע, שזה האמת הצד שאנחנו משתמשים בו יותר. מה קורה אם כבר נתון לנו שהישרים מקבילים? פה אנחנו יכולים להשתמש בזה בתור כלי עבודה חזק. אם הם מקבילים, אנחנו יודעים בוודאות שכל זוג של זוויות מתחלפות הוא שווה. וזה פשוט מפתח זהב שפותח לנו מלא דלתות למצוא זוויות אחרות שחסרות בסרטוט. טוב, אז אחרי שכיסינו את היסודות של קווים וזוויות, אנחנו עוברים לדבר האמיתי. לסוס העבודה של כל הגיאומטריה, המשולש. זאת הצורה הכי בסיסית, כן, אבל גם הכי חשובה. ארגז הכלים שלה הוא ללא ספק הכי גדול והכי חזק שיש.
אם נגיד את האמת, מי ששולט במשולשים פשוט שולט בגיאומטריה. והנה 4 הכלים המרכזיים שלנו למשולשים משפטי החפיפה. מה זה אומר חפיפה? זה פשוט אומר להוכיח ששני משולשים הם תאומים זהים. ממש העתק הדבק אחד של השני, הכל אותו דבר. אז יש לנו 4 דרכים שונות לעשות את זה. צלע זווית צלע, זווית צלע זווית, צלע צלע צלע, והרביעי קצת יותר מיוחד, צלע צלע והזווית שמול הצלע הגדולה. זה כמו צרור עם 4 מפתחות שונים, אבל כולם פותחים את אותה הדלת. המשולש ושוקיים. זה אחד הכלים הכי שימושיים שיש. כל הקסם שלו זה הסימטריה. זה מאוד פשוט. אם יש 2 צלעות שוות, שזה השוקיים, אז בום, גם זוויות הבסיס שמולן שוות. ומה שהכי חשוב לזכור, שזה עובד גם הפוך. אם ראיתם 2 זוויות שוות במשולש, אתם ישר יודעים שהצלעות שמולן שוות, והמשולש ושוקיים. זה כלי מדהים. אוקיי, ועכשיו כלי למקצוענים. זה ממש קיצור דרך, סוג של צ'יט חוקי שחוסך ים של עבודה. משולש הזהב. שימו לב, אם יש משולש ישר זווית, וזיהיתם שאחת הזוויות היא 30 מעלות, זהו, זכיתם בלוטו. כי אתם ישר, בלי לחשב כלום, יודעים שהצלע שמול ה-30 מעלות הזאת היא בדיוק, אבל בדיוק חצי מהיתר. היתר 20 היא 10. קלי קלות, וזה חוסך המון זמן. יפה. אז עכשיו אנחנו באמת עולים מדרגה. אם עד עכשיו הכלים שלנו היו כמו מברג פשוט, עכשיו אנחנו מוצאים מהארגז את המקדחה החשמלית, את ה-Power Tools. אנחנו מדברים על דמיון ועל המשפטים המפורסמים. אלה הכלים שיעשו את העבודה הקשה בשבילנו ובמהירות. אז כמה כוכבי על כאלה יש לנו בארגז? התשובה היא 7. 7 קטגוריות של משפטים שמותר לצטט בשמם. ולמה זה כזה ביג דיל? כי זה חוסך את החלק הכי, בואו נודה בזה, מעצבן לפעמים, לנסח את כל המשפט במילים. במקום לכתוב פסקה שלמה, פשוט אומרים את השם, משפט פיתגורס. זה כמו קיצור דרך במקלדת, רק בגיאומטריה, וחוקי לגמרי. ובמקום הראשון, כמובן, אם טופים בבקשה, הכוכב הכי גדול בגלקסיה. הסלב מספר 1. המשפט שאפילו סבתא שלי מכירה. הכי מפורסם, הכי חשוב, משפט פיתגורס, ברור. זה הכוכב הלאה, האולטימטיבי. ומה זה אומר? שלא צריך להסביר, לא צריך לפרט, לא צריך להוכיח. פשוט כותבים 2 מילים לפי פיתגורס. שמים את הנוסחה המפורסמת וממשיכים הלאה. זה כל כך פשוט וכל כך חזק. הוא פשוט מגדיר את הקסם הזה שקורה בין הצלעות של כל משולש ישר זווית. טוב, הגענו לחלק האחרון שלנו, מרובעים. והסוד פה, הטריק, כדי לא להסתבך עם כל התכונות שלהם, הוא פשוט להפסיק לחשוב עליהם כמו רשימת מכולת ארוכה. במקום זה, בואו נחשוב עליהם כמו על עץ משפחה. יש סבא, יש הורים, יש ילדים, וכל אחד יורש תכונות מההורים שלו. ברגע שמבינים את זה, כל השינון הזה הופך למיותר. והנה, תראו איך זה נראה. זה בדיוק עץ המשפחה. בראש המשפחה עומדת המקבילית, היא האמא של כולם. יש לה 2 ילדים, מלבן ומעוין. כל אחד מהם יורש את כל התכונות של המקבילית, אבל מוסיף משהו מיוחד משלו. המלבן מוסיף זוויות ישרות, המעוין מוסיף צלעות שוות. ומי זה הריבוע? הריבוע הוא הנכד המושלם. הוא ירש הכל, גם מהמלבן וגם מהמעוין. לכן יש לו את התכונות של כולם ביחד. פשוט נכון. אז זהו, הגענו לסוף התהליך. בואו נסתכל רגע אחורה על מה שעשינו פה. אנחנו ממש בנינו מאפס ארגז כלים גיאומטרי. התחלנו מהברגים הכי קטנים, מהכללים הכי בסיסיים של זוויות וישרים, וטיפסנו שלב אחרי שלב, עד שהגענו לכלי העבודה הכי חזקים, הכי מתקדמים שיש. אז אני רוצה שנסיים עם מחשבה אחת. כל המטרה פה היא לא סתם לשנן רשימה של משפטים. המטרה היא להבין שעכשיו יש לנו ביד ארגז כלים, וכל משפט ברשימה הזאת הוא כלי. וכל בעיה בגיאומטריה היא בסך הכל חידה, פאזל שמחכה שמישהו יבוא ויפתור אותה עם הכלים הנכונים. ואם ארגז כלים כזה, באמת שאין סיבה לפחד מאף חידה. אז קדימה, הכלים מונחים פה, נשאלת רק השאלה, איזו חידה גיאומטרית תיפתר עכשיו?